היי כולם, ברוכים הבאים לאמבטיה שלי. אני חזרתי עכשיו מהצגה ורציתי לשתף אתכם בשגרת טיפול שלי בלילה. אז ככה, קודם כל, כמו שאתם רואים, אני מאופרת. טוב, אז אני אתחיל בהסרת האיפור. יש לדרמולוג'יקה את הפרקלינס המושלם, שזה שמן מדהים עם ריח מדהים. אני אראה לכם קודם כל עם צמר גפן מה זה עושה. אהה! חשיפה ראשונה. זה גם מוריד איפור עיניים מדהים. אני אעשה עוד אחד שתראו. אז ככה. עכשיו, אני... רגע, אזיז את השיער. אני אשטוף רגע ידיים. אני תמיד מכינה לי מגבת נקייה ויבשה, כי זה כל כך חשוב על פנים נקיות להשתמש עם מגבת נקייה. זהו. אז סיימתי להסיר את כל האיפור, ועכשיו אני עוברת לשלב הניקוי העמוק. זה כל כך חשוב, כי זה לא רק להסיר את האיפור, זה להוריד את כל היום, את כל הלכלוך של היום. אז מה שאני עושה זה שאני לוקחת ממש קצת מהג'ל, וממש קצת מהפילינג כובז. לעומת הפרקלינס, זה כבר עם מים. אז אני מוסיפה לזה מים. אני הופכת את זה ככה, מקטיפה. בבקשה, מוקצף. ועכשיו מתחיל הניקוי העמוק. עכשיו אני שוטפת. אני לוקחת את הטונר, שהוא תרסיס מהמם ועדין, ואני שמה אותו ככה שיקבע את הלחות שאני מיד הולכת לשים. אז בבקשה. אז היום אני הולכת להראות לכם איך אני שמה את הקרם, את הסרום להעברה. בבקשה. אתם יודעים מה, אני אשים אולי את הקרם עיניים. מה אכפת לנו אם כבר אנחנו עושים את כל התהליך? ועכשיו אנחנו לגמרי מוכנים לשים את הלחות וללכת לישון. אני כל כך אוהבת לעשות את הטקס שלי גם בבוקר וגם בערב. זה באמת, אני לא יכולה לוותר על זה. אני פשוט חייבת לעשות את זה בבוקר ובערב. גם אני באה ממשפחה כזאת שהאסתטיקה כל כך חשובה, וככה חינכו אותי, מה אני אעשה? וזהו. זו הייתה שגרת הטיפול שלי בלילה, לפני השינה. איזה כיף שהייתם איתי פה. לילה טוב.